היי, אהלן. שמי אנטולי, מכונה טוליק. אני אמין שהגעת לוידאו הזה כי חיפשת איך עושים אפליקציות, או איך עושים כסף אפליקציות, או הכנסה מהבית, או אחד מהדברים האלו. ואתה, כמו אחרים, צריך לייצר עוד הכנסה, או שפוטרת מהעבודה. באופן כללי רוב האנשים שיגיעו לזה, כסף זה לא הדבר שכרגע הכי יש להם בנצרח, כי בגלל זה איכשהו הם הגיעו למצב הזה שהם מחפשים. ואני אסביר לך למה אני יודע את זה. לא כזה קשה לדעת. טוב, אני אספר לכם בכמה מילים על עצמי, ואספר לכם טיפה על מה שאתם הולכים לראות בווידאו הזה, ולמה בכלל הקלטתי את הווידאו הזה. ניקח 3-4 דקות לזמנכם, וזה הכל. טוב, ככה, אני עושה אפליקציות בערך 3 שנים. עשיתי בערך כ-1,500 אפליקציות רק לעצמי. כן, נשמע כאילו, אתה עושה אפליקציה כל יומיים, שתי אפליקציות, היה חודשים של 100-150 בחודש, היום אולי 4-5 בחודש. כלומר שברגע שתראו את קורס, תבינו למה. אני התחלתי לעבוד בשיטת רסקין, מי ששמע, לא שמע, רסקין, אתם מוזמנים לחפש את זה באינטרנט, גם אצלי בבלוג. זו שיטה שפשוט קונים קוד באחד מאתרי הקודים המפורסמים, שאחד מהם זה Sell My App, שזה אתר שהולך לעבוד איתי במהלך הקורס, וגם שם אם תרצו לקנות קודים, אני אנסה לתת לכם הנחה מסוימת, גם אם לא, אתם תסתדרו. יש עוד אחד שאני רוצה להזכיר את שמו, כי הוא פחות טוב ופחות יהיה חושב תמיכה. אז זה ביקון האתרים שאפשר לקנות קודים ולהשיג קודים מוכנים. ומה שעושים זה קונים קוד מוכן ועושים לו כמה צורות. זאת אומרת, כמו שאתם מכירים את קנדי קראש, סביר שכולכם מכירים, אפשר באותה צורה לעשות קנדי קראש, כמובן שזה יהיה פחות טוב, כי הקוד שלכם יהיה פחות טוב, ויש עוד המון דברים שחסרים, אבל אפשר לעשות את זה עם דובי פנדה, עם חיות, עם דובי פנדה. ממתקים זה קנדי קראש, מחשבות נושאים, יהלומים, בטח ראיתם המון משחקים כאלו דומים, דמויות מצוירות, או כל דבר שעוד לוחכם, אפשר לעשות משחקים. זאת אומרת שאתה לא צריך לנות את הקוטה, רק מחליף את הגרפיקה ועוד כמה דברים, זה יכול לעלות, תלו במשחק בין $200, לפעמים פחות אם יש לך את קבעת הצוות, לבין $400-$500. אוקיי? משחק הזה, אם אתה יודע לקדם אותו טיפה בצורה אורגנית, יכול להכניס לך, שוב יודע על היום, לא מה שהיה לפני 3 שנים. דרך אגב, אם יש לכם שאלות, יש פה את האימייל, אז בסוף אתם יכולים לשלוח את כל השאלות שאתם רוצים. אז המשחק הזה יכול להכניס בחודש, תמיד שואלים לי כמה אני יכול לעשות כסף מאפליקציות. אין סוף בעיקרון, זה באמת נכון שאין סוף, אבל בואו נהיה ריאליים לגבי רסקינים. אני הכנסתי אחר בחודש ממשחק אחד כ-$3,500, שזה היה לתקופה של איזה 4-5 חודשים, אז המשחק נפל לאיזה $1,000, $2,000 בחודש, ועד היום הוא עושה בערך ככה. כמובן של משחקים גם שהם מכניסים לי כל החודש $10. אבל מה שיפה פה, שכמעט ואין אופציה להפסיד. מכיוון שאתם תמיד יכולים למכור את המשחק הזה, ובגלל שאתם תדעו איך עושים אותם, אז אתם תמכרו לאנשים שהם לא יודעים איך עושים אותם, ומחפשים איך עושים אותם, ביותר כסף. זאת אומרת, אני די בטוח שאני עושה את הקורס הזה, כי אני יודע שאין לכם שום סיכוי להפסיד. באמת אין שום סיכוי להפסיד, כי תמיד אפשר למכור את כל הסחורה ולסגור את החנות. זה הכל. השיטה היא די פשוטה. אני, דרך אגב, את הקורס, אני הולך, לא יודע את המחיר מדויק, אני מעריך שהמחיר ינוע סביב 4,000-5,000 שקלים. כאשר הרווח שלי פר תלמיד יגיע סביח לכמה, בסך 10,000-15,000 שקל לטווח ארוך, ואתם תבינו למה. יש המון גורמים שגם אתם בטח לא יודעים, כל הקורסים שולחים לכם, אנשים עושים איזה אקסטר רווח,
כמובן אתם תלמדו גם להשתמש בזה, על לקשר אותך לאתרים מסוימים, אתם בטח תשתמשו בהתחלה בצוות שלי, לעשות אפליקציות, כי פשוט יהיה לכם הכי זול איתו, סביח אחרי זה תבנו צוות משלכם, אם תרצו, אם לא, אתם תמשיכו עוד עם הצוות שלי, כי הוא עובד במחירים סבירים. אז הרווח שלכם בתלמיד מאוד מאוד גבוה. הקורס עולה בכלל כסף, אחר שאני אעשה אותו בחינם, פשוט כי אני לא רוצה שיהיה עשרות סטודנטים או מאות, כי אם זה חינם, אז כולם יקחו ואז כולם יספמו אותי עם שאלות, וזה לא מתאים, וזה באמת לא מה שאני עושה בפול טיים. עכשיו, טיפה מאחורי מה הסיבה שאני עושה את הקורס הזה. יש המון אנשים היום שחייבים להישאר בבית מסיבות מסוימות, זה יכול להיות אמהות, עם ילדים, זה יכול להיות נכים, שזה לא מילה גסה, אבל יש להם בעיה לצאת לעבודה. לא תמיד בעיה אף אופציה, זאת, יש גם לפעמים אופציה לצאת, אבל זה קשה, אין מה לעשות, זה מקשה את החיים. ומהבית לא צריך לצאת שום מקום, אתה לא מוגבל, המוגבלות שלך היא לא מרוגשת. ויש שם אנשים מסיבות כאלה ואחרות, היו רוצים לעבוד מהבית, זה סוג של חלום של כל אחד. מה שיפה פה, שאתה לא עובד חייב לעבוד מהבית. אתה יכול לעבוד מבית קפה, אתה יכול לנסוע לחול עם אשתך, עם הילדים, עם החברה או לבד. אני רוצה לספר לכם על 3 שנים האחרונות שלי. הייתי לדעתי בערך 1.5 שנים בחול, ולא בגלל שאמרתי, אני עושה את בחול כי היה איזה יופי, פשוט ככה יצא, הייתי בקנדה, היה לי בתחילת העסק שותף שהיה בחור ישראלי מקנדה, שאיתו הסתיים הסיפור במפח נפש, ואני גם אלמד לך בקורס איך לחפש שותפים טכנולוגיים, תרצו, בעתיד, ואיך להימנע להגיע למצב שאני הגעתי אליו, סוג של פשיטת רגל, לפני כשנה וקצת, ואיך באמת בעסק הזה, בכלל בכל עסק, כל עלייה היא ירידה. עכשיו לגבי כמה שאלות שיש מצב שתשאלו אותי, היי, מה הסיכוי שלי להצליח? שמע, סביר להניח, אם אתה לא תשקיע, הסיכוי שלך להצליח הוא מאוד מאוד נמוך. אם אתה תשקיע, הסיכוי שלך להצליח מאוד מאוד קבוע. זה לא השקעה בקורס, זה לא לימודים. הקורס הזה, לצורך העניין, צריך לקרוא לזה שם, זה סוג של מוטיבטור. אתה הולך לשים לצורך העניין 4-5 אלף שקל לצורך העניין, וזה סוג של מוטיבטור לתת לך את הדרייב להתחיל, כי אם אתה לא תשים את הכסף הזה, אתה גם לא תתחיל. יש קטע כזה שאנשים שמשקיעים כסף, הם יותר משקיעים מה שהם עושים, וזה כולם, אתם יכולים לחשוב על עצמכם, אם קניתם איזה משהו, אתם תרצו להשתמש בו, בגלל שהוא עלה הרבה, ואם הוא עלה קצת, אז יכול להיות שתזנחו אותו, אה, לא נורא, ככה זה עלה קצת. אז זה הסיבה היקרה שמקח כסף על הקורס הזה. אני לא הולך, ברגע שאתם נרשמים, אני לא יכול להספים אתכם באימייל, ממש ממש לא, אני לא יכול לשלוח לכם הודעות, ראיתי, לא יודע אם אתם בדרך כלל עוקבים כל מיני כאלה גורים באינטרנט, יש בחור בשם אדם טל, שנרשמתי למשהו שלי איך אימיילים, קצת לעקוב אחרי מה הוא עושה, ויש עוד בחור אחד, עידן ולר, חבר'ה שמתעסקים באפיליאט, הם תוך שם תותחים, תותחי על, כי אני רואה איך הם מדברים, אבל הם נוראים מבחינת הספאם, אני ממש לא הולך להשקיע, מה קורה, לא נרשמת, אל תירשם, לא מעניין. המטרה של הקורס שיגיע בחצי שנה הקרובה, כל שזה רלוונטי אולי 10 איש, יותר מזה אני יופתע אם ירשמו, אני גם לא צריך יותר מזה אמת, שירשמו, יש מטרה שאני גם אסגור את זה אם ירשמו יותר מדי. הוא הולך להיות ברמה של, זה לא קורס שאתה הולך לקחת, זה לא שזה קורס שאתה הולך לקחת בזמן מסוים ויהיה תמיכה בזמן מסוים. תתחיל את זה מתי שאתה רוצה. אני די אגביל בפרקים, אני אפילו אולי לא אשלח למי שנרשם את הכל בבת אחת, כדי שיהיה לו את הזמן ללמוד, יהיה לו את הזמן לקרוא. מה שאתה הולך כאילו לשמוע ממני זה ממש קמצוץ שבקמצוץ ממה שאתה צריך לדעת. אני אשלח אתכם למקומות שאתם תוכלו להשיג את המידע הזה, מידע שהוא נכון, שדברים שקראתי כבר,
שישמשו אתכם. אני בעיקר אלמד אתכם, איזה יופי, שנייה. עכשיו 12:35, זה השעה שהייתי אמור לקום, אני בדרך כלל עובד בלילות. אני בעיקר אלמד אתכם איך לנהל את העסק הזה, נכון? אני אלמד אתכם המון מושגים שתשתמשו בהם כדי בכלל, תוכנות שאתם תשתמשו בהם כדי לנהל את העסק הזה. אתם בעיקר מנהלים עסק, אתם לא כאילו עושים אפליקציות פה, אתם לא איזה יוצרים משהו חדש, כמובן דרך אגב, זה השלב הראשון שנקרא לסקינינג, שאתם בתחום אפליקציות, אני היום כבר יוצא דברים מקוריים משלי, אני עובד עם חברות ממש גדולות על תחום השיווק, אני בעצמי בסופו של דבר הגעתי לנישה של השיווק, מה שנקרא ASO, Marketing, Mobile Marketing, User Acquisition, מושגים שאתם תשמעו אותם ותבינו מה הם אומרים. אז זה ההתחלה, כי זה פשוט קצת כסף. בוא נגיד, אם אתם שואלים את עצמכם, כמה כסף אני צריך עכשיו בשביל באמת לראות אם הצלחתי או לא, קודם כל, לא יודע בדיוק. בוא נגיד אם שיימתם לקורס הזה 4,000 שקל, שזה יהיה חלק גדול מההוצאה שלכם בכלל. אבל שוב, אני חייב לקחת כסף לקורס, כי אחרת פשוט יהיה לי יותר מדי נרשמים. להירשם, בוא נגיד, אתם יכולים להקציב שוואלה, אם הפסדתם בין 10-15, אתם לא תפסידו את זה, כן? אבל בוא נגיד, אתם יכולים לסכן 10-15,000 שקל. זה המקסימום. תחשבו על הקמת עסק, מדובר פה על עשרות מאות אלפי שקלים. אז וואלה, 15,000 זה המקסימום. אתם ב-15,000 אתם כבר תהיו סביר להניח עם לפחות 7-8 משחקים בחנות. כן, משהו כזה. יהיה לכם כבר קוד. דרך כלל בקורס הזה גם יגיע עם 2-3 קודים שאני כאילו ייצרתי עם הצוות שלי, שהם שלי. אני אמליץ לכם, אתם בעיקר תלכו לעשות משחקי פאזל וקזינו. אז יהיה לכם באתר אצלי מחיר ללא רווח שהרבה יותר נמוך מהמחירים שמוכרים היום לקוד של קזינו שאני אעבוד עם בחור אחד שהוא בנה את הקוד שהוא הולך למכור את זה, אני הולך למכור את זה באתר שלי ללא רווח לי בכלל, זה רק אתם תקבלו כאילו את הקוד הזה ממנו ויהיה לכם רישיון לקוד. יש גם קוד ישן שאתם תקבלו ממני של גם קזינו שכבר לא נמכר אפילו, אז זה אין כוח איך לקנות אותו. אתם תקבלו את הכל. אתם תלמדו את החברות, תלמדו את הכל. שמחו עליי. יהיה לכם תמיכה בגלל שלא יהיה הרבה נרשמים סביר להניח, או שאם יהיה אני פשוט אסגור. יהיה לכם תמיכה ברמה של פעם בשבוע שיחה של חצי שעה. בוא נגיד אם הקורס הוא חודש. פעם בשבוע אני אעשה שיחה חצי שעה עם מי שצריך. זה מספיק. כל השעה הזו במיילים, יהיה לכם תמיכה ממני במיילים, בוא נגיד חודשיים, אחרי שתקחו את הקורס. אם אני מבטיח משהו, ממש לא, ממש לא מבטיח כלום, אי אפשר להבטיח. תלוי ממש בכם, תלוי בכם בכושר הניהול שלכם, ביצירתיות שלכם, בהתמדה שלכם, בהשקעה, לא בקורס. באופן כללי, דרך אגב, זה בכל עסק נכון. אין משהו מיוחד בעסק הזה, בשונה מכל עסק, חוץ מזה שאני עושה את זה ממש מעניין. הדבר הכי שונה, א', הסיכון נורא נמוך, ב', אתם יכולים לעבוד בזה באמת מכל מקום בעולם, אתם צריכים אינטרנט, ושהייתי בתאילנד, או היה לי אינטרנט גרוע, הייתי פשוט חסר אופציה לעבוד, וזה היה בעייתי מאוד, כי הייתי אמצע פרויקטים, אתם צריכים, אם אין לך אינטרנט, אין מה לעשות. לא תוכלו לעבוד בעסק הזה. חלק בטח שואלים לגבי אנגלית. אנגלית, כשאני התחלתי, היה לי אנגלית נוראית. נוראית, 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 ברמה של ילד בכיתה ב'. וואו, זה כבר התחיל רבע שעה כבר הקלטה הזאת, ואמרתי שזה יהיה 5 דקות. יש לי נטייה לחפור קצת, אבל זה בסדר, זה תמיד מגיע למקומות שאתם צריכים לדעת. היה לי אנגלית ברמה נוראית, ושיפרתי אותה בצורה היסטרית, תוך כדי שאני פשוט עובד כל הזמן באנגלית.
אני היום עושה כאילו קידום אנגלית ורמה כזאת. אז אם יש לך אנגלית רעה, זה לא מכשול לדעתי. יש כאלה שיגידו שכן מכשול, איך תקראו את כל הדברים, וואלה, אתם תשתפרו, כאילו, אנגלית זה בכלל כלי חשוב, גם אם עושה לא תעשו אפליקציות, זה כלי ממש חשוב. אני אגיד לכם סתם סיפור, במקרה אתמול, קשה לי חבר, שהיה פרילנס אצלי, בתחום של הקידום, הוא סיים תואר ראשון באוניברסיטה בדרום, ואחרי שהוא היה עשיין בתואר ראשון וחפש עבודה, הוא הלך לחפש עבודה במה שהוא עבד אצלי, כאילו בתור פרילנסר חודשיים שלוש, ולימדתי אותו לעשות קידום אפליקציות. אז היום מכל מה שהוא למד, למד תואר בניהול, הוא בכלל הלך לתחום אחר, והוא התקשר אתמול שיש מצב שהתקשרו אליו מהמקום הזה, שהוא ביקש לעבוד בו, שאני אתן לו המלצה. והוא פשוט למד את זה בחודשיים, היה ממש טוב בתחום, ואחרי זה הוא סיים לעבוד אצלי, כי היינו חברים, זה לא התאים. המשיך לעשות את האפליקציות בעצמו, היה עצלן מדי, הפסיק את האפליקציות, והחליט שהוא הולך לעבוד באיזה מקום. הם נותנים שם משכורת החלטית של 15,000 שקל. הוא בכלל לא למד את זה בשום מקום, הוא פשוט למד את זה ממני, ויש לו ידע. ידע שווה כוח לגמרי, לא ידע מה שאתם יודעים באוניברסיטה שווה כוח, שם זה בעיקר בזבוז זמן, לעומת מה שאתם יכולים, לא בזבוז זמן, אתם לומדים דברים. אבל לעומת מה שאתם יכולים ללמוד, בזמן הזה, בזבוז זמן היסטרי, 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 אתם גם לרוב לומדים נושאים שגם לא מעניינים אתכם, אז אתם גם עושים את זה פחות טוב. זה גם לוקח לכם יותר זמן, לוקח לכם יותר אנרגיה, יש לכם את החיים, אני סיים תואר ראשון בכלכלה, אז אני יודע איך זה מרגיש. אני כל יום לומד היום, לומד בניסוי ותהייה לקרוא, מנסה כל היום. בגלל זה אני היום נגיד אוכל לעשות שיחות לאנשים ברמה של שעה, לתת להם מלא מידע ולהוציא את המידע מכל מקום שלמדתי. חשוב מאוד, יש המון שלומדים ולא מיישמים, חשוב מאוד ללמוד וליישם. גם תיקח את תראה מה הוא נכון, כי יש המון חרטה באינטרנט. זהו, אני מקווה שראית את הוידאו הזה, שהוא היה כבר 17 וחצי דקות, אבל יש מצב שזה הוידאו שישנה לך את החיים. עכשיו, יש לך בסוף וידאו הזה, אם אתה רואה אותו ביוטיוב, יש לך לינק, שזה לינק הרשמה. אתה הולך ללחוץ על הלינק הזה, איפה הלינק הזה יהיה? בוא נגיד פה, יהיה לינק הזה. עכשיו הוא יפיע. לינק הרשמה. אני רק רוצה לדעת קצת, אני מתחיל להכין את הקורס היום. היום ה-13 השני, 2017, סתם שידור. הוא יהיה מוכן סביר תוך חודש. התשלום דרך אגב זה 4,000 שקלים כולל מע"מ. אתם יכולים לעשות את זה בהעברה בנקאית או בפייפל, איך שתרצו. זהו, שיהיה לכם המון בהצלחה. תשאירו אימייל, אם אתם רוצים לדבר איתי באימייל הזה, בקשה לא טלפונים. גם אם אתם רואים את הטלפון שלי באתר, שזה astrolic.com, אין צורך להתקשר. אתם יכולים פשוט לשלוח לי הודעה באימייל, אני אראה לכם מה שצריך. ביי חברים, ובהצלחה, בהצלחה, בהצלחה למי שיחליט לקחת את ההזדמנות. תשאלו אותי כל מה שצריך באימייל, יש מצב שאני אציב וידאו עדכון לוידאו הזה. ברגע שאני אראה שאלות שהן רלוונטיות, צריך לעשות עדכון. ביי ביי.